תעשי וידאו. לא, תתאמר. אני נוסע, תעשי וידאו. יש וידאו, תראו. תראי מה זה, על הכביש. אם אתה לא טס מהר אני הולכת אותך. אנחנו בתוך האש. אז למה נותנים לאנשים? מה יעשו? מתפקצו? מה זה? שיעצרו אותם שמה, הנה. לא, גם יש פה. הנה, אותם עצרו, זהו, נראה לי אתה לא נותנים. הם לא צריכים לברוח מהמכוניות. וואו, צריכים לצאת במכוניות. רוח מפה. אני עף. אני לא מטוס. אתה כן, אתה טס לו. אימא'לה, בוא נגיד תחילת תגליות, תגיד את זה. שבו, תעלה. תעלה.